מי לא עובר עליו תקופות? החיים זה כמו גלים של הים, כל גל וגל עובר עליו. יש תקופות בחיים. יש ימי, איך אומר רבנו תם בספר הישר, יש ימי טובים, יש ימים רעים. כותב את זה בצורה אחרת, כן, אבל יש משברים בחיים. איך אדם יצלח את המשברים האלו? איך אדם יעבור את המשברים האלו על ידי התורה? לולא תורתך שעשועי, אז עבדתי בעוני. אני רוצה לספר לכם משהו קצת אישי, אבל עם הרבה מוסר השכל, של הבחורים הצעירים בעיקר. כשאימא הרבנית נפטרה, מרן האבא ישב ליד הביתה והיה בוכה. אין אישה מתה, אלא לבעלה, הגמרא אומרת. בפרט רבנית שנתנה לו את הכל על ללמוד, מרן מעולם לא עשה שוק, מעולם לא עשה מקולת, היה עוזר להניע את העגלה של התינוק. אבל אף פעם לא, הכל היא עשתה. לכן, איך הוא לא יפקע עליה? היה יושב בוכה, היה מזיק לו על העיניים. אדם שסובל מהעיניים, הבכי יכול להזיק. רצינו להסיח את דעתו מהאבל, מהצער הגדול, לדבר אל העיניים, לא הצלחנו. הבנים, רצינו לדבר איתו, לא הצלחנו. אני המצאתי איזה רעיון, שאלתי את האבא איזו שאלה בהלכה, שכביכול קורה במקום. לא קרה. אני מגלה לכם, לא היה ולא נברא. מצאתי דברים, כמו שעושה חשוק החמד. רק אם ממציא דברים, סיפורים. מצאתי איזה סיפור, מצאתי. באתי למרן ושאלתי אותו את השאלה בהלכה. אמרתי לו, אבא, יש כאן איזה מישהו חולה גוסס, מצב שלו קשה מאוד. והבן שלו, הוא ראה שאבא שלו עומד לגמור, כדרכו של העולם, והוא עמד בצד, בפרוזור של הדסה, ופנה את תפילת ערבית. באמצע העמידה, הגיע לרפאנו השם ונרפא, וישמע אחריי קול רעש גדול, הוא שומע שמע ישראל, הוא הבין מיד שהייתה עכשיו יציאת הנשמה של אבא שלו. זאת אומרת, עכשיו ברגע הזה הוא נעשה עונן. כולם יודעים את ההלכה. עונן פטור מתפילה, לא רק פטור, זו ברכה לבטלה. שתי כוס מים, שתי מים בלי ברכה. הלך לשירותים, לא הבא איך אשר יצר. לא מתפלל, לא מניח תפילין, עונן, אסור, בכל הדברים האלו כולם. אבל הוא באמצע העמידה. מה יעשה? אם הוא יפסיק עכשיו, מה שיתפלל עד רפאנו, בכלל לבטלה. כי תפילת 18 זה כמו שרשרת, מחובר אחד בשני. אם נשבר השרשרת, הכל יתפרק, זה כבר גמרנו. מה את נגיד? שימשיך הלאה. ימשיך הלאה, אבל עכשיו הוא עונן. הוא עונן פטור מן המצוות, בכלל לבטלה. זה אוי לי מיצרי, אוי לי מיוצרי. מה שהוא יעשה, יש לו בעיה. ואני שואל את אבא, אבא, מה נגיד לו שיעשה? לא היה דבר כזה, הרב חשב שנכון, יש דבר כזה. מיד הרב שכח את האבל שלפניו, את תלמוד לפניו, היא להגיד לי, תראה, יש ספר מוצל מאש של הרב אלפנדרי, לא יודע אם אתם מכירים אותו, זה ספר יפה מאוד, מלא פלפולים יפים. אני מדהיל חטא. תראה, הוא דן בנושא הזה. תראה, בסימן זה וזה, הוא כותב בנושא הזה. ותראה, ברב ברכות של רבנו יוסף חיים, בעל הבן ישחי, יש לו ספר רב ברכות, אוקיי, פלפולים, יפים מאוד. תראה, הוא דוחה את הראיה שלו, הביא ראיה מכאן. אנחנו ראינו שרבא קצת המחיל לדבר דברי תורה, קצת מתושש, משכנו את זה יותר. אבל יש לכאורה ראיה מכאן, יש ראיה מכאן, הבאנו כל מיני ראיות, פלפלנו, דחינו, הוא נרגע, הפסיק לבכות. ואז ראית בחוש, מה זה? לולא תורתך שעשועי, אז עבדתי בעוני. התורה רבותיי את השעשועים שלנו. פיקודי השם ישרים מסמכי לב. תורת השם תמימה משיבת נפש. כל המצבים שיש לאדם, כל המשברים שיש לאדם, כל משבריך וגליך עליי עברו. כל זה אדם יוצא מזה על ידי התורה.